פרק 13, הרעם. אחת אל יפלמים רע, אלה הם אותותיו, משפטיו, של הספר, הקוראן, וזה אשר הוורד אליך מריבונך הוא הצדק, אבל רוב האנשים אינם מאמינים. שניים הלאה הוא אשר רומם את השמיים ללא תמיכה הנראית לעין, ולאחר מכן הוא עלה בפאר על כס המלכות. הוא קבע שהשמש והירח ינועו במסלוליהם לזמן מוגדר. הוא מתכנן את הצווים כולם, ומבהיר לכם את האותות למען תהיו בטוחים בפגישת ריבונכם, ביום הדין. שלושה והוא שסך את הארץ ואז הציב עליה הרים גבוהים, והזרים בה נהרות, יצר לכם פרי, מכל פרי שני מינים, והוא עוטה על היום את הלילה. בכל זה יש אותות לאנשים מבינים. ארבע ובארץ עשה קטעים סמוכים זה לזה, אבל שונים זה מזה, ובכל הארץ עשה קרמים של ענבים ודגנים ודקלים דומים ושונים, שכולם מקבלים השקיה מאותם המים. ומנם אנו מבדילים ביניהם בטעם וריח, ובזה אותות לאנשים שישכילו להבין. חמש אם אתה מתפלא, התפלא על מה שהם אומרים, האם אחר היותנו עפר נבצר מחדש? אלה אשר כפרו בריבונם. ואלה, כבלים יונחו על צוואריהם, ביום הדין, ואלה הם בוודאות שוכני האש, בגיהינום, ולנצח ישכנו בה. שש הם מבקשים ממך להכיש, להם, את הרעה לפני הטובה. וכבר היו לפניהם עמים שכפרו וכבלו עונש. ריבונך סולח לבני אדם למרות היותם מקפחים, אך ריבונך גם מעניש בחומרה. שבע אומרים אלה אשר כפרו, למה לא הוורד לא נס מריבונו, אך אתה רק מזהיר, ולכל אומה יש מדריך. שמונה על יודע מה ברחמה של כל אישה, והוא יודע על כל שינוי בתקופת ההיריון. וכל דבר אצלו לפי מידה מדויקת. תשע הוא היודע את הנסתר ואת הגלוי, והוא הכביר והנעלה. עשר בעיניו, של אללה, כולכם שווים, מי שמסתיר סוד או מגלה אותו, וזה המסתתר בחשיבת הלילה או מתהלך לאור. אחת עשרה יש לו שומרים מלפניו ומאחוריו, והם משגיחים עליו לפי הצו של אללה. אללה לא ישנה את המצב של אנשי קהילה אלא אם ישנו הם את מה שבליבם. ואם אללה ירצה לבחון אם בצרע, אין מי שיכול לעצור אותו, כי אין להם, הכופרים, אדון מלבדו. 12 הוא המראה לכם את הברק, וכך מעורר בכם פחד, מהעונש, ותקווה, לגשמי ברכה, והוא יוצר את העננים הכבדים המלאים במים. 13 הרעם משבח אותו ומהללו, וכן המלאכים, בשל יראתם מפניו. הוא שולח את סופות הברקים, לפגוע במי שירצה, אולם הכופרים מתווכחים, עם הנביא מוחמד, על אלה אשר אין לו מתחרה בגבורתו. ארבע עשרה הקריאה הצודקת שייכת לו בלבד, ואלה אשר קוראים, לאלילים שונים, מלבדו, לא יענו להם כלל. דומים הם למי שמושיט את כפות ידיו אל המים להביאם אל פיו, אך הם לא יגיעו אליו, כי קריאת הכופרים היא רק בתהייה ברורה. חמש עשרה כל אשר בשמיים ובארץ סוגד לאללה, מרצון או שלא מרצון, וכך גם עושים הצללים שלהם בוקר וערב. שש עשרה אמור, מיהו ריבון השמיים והארץ? אמור, אללה. אמור, ובכל זאת, לקחתם לכם אדונים מלבדו, שאינם יכולים להועיל או להרע אפילו לעצמם. אמור, האם העיוור והרועה הם שווים? או החושך והאור, או שהם לקחו לעצמם שותפים זולת אללה, אשר בראו כמו שאללה בורא, לכן אינם יכולים להבחין בין בריאת אללה לבריאת השקר של אליליהם. אמור, אללה בורא כל דבר והוא האחד והיחיד והמכניע. 17 הוא הוריד מהשמיים מים אשר מילאו את הנחלים וגרמו להם לשפוע, כל אחד לפי מידתו, והזרם נשא קצף רב. קצף כמו זה אשר עולה ממתכת אשר יתיחו באש למען נשות תכשיטים וכלים. לזאת ימשיל אללה את הצדק וההבל, הקצף ייעלם, אך המועיל לאנשים יישאר בתוך האדמה. כך נותן על המשלים. שמונה עשרה לאלה אשר נענים לריבונם שפע של טוב, אך אלה אשר לא יענו לו, גם אם יהיה ברשותם ארץ ומלואה ועוד כפל כפלאים, הם יהיו מוכנים לשלם את זה כדי לפדות את עצמם ביום הדין, כי חשבונם יהיה קשה מאוד, ובגהינום יהיה משכנם, וכמה נורא הוא המשכן שם. תשע עשרה היודע, כי מה שהוורד אליך, הקוראן, מעם ריבונך הוא אמת, האם, משלו כמשל, העיוור. אמנם רק בעלי בינה יבינו. עשרים הם אלה המקיימים את הברית עם אללה, ואינם מפרים את התחייבותם. עשרים ואחת ואלה המחזקים את הקשר, אשר אללה ציווה לחזק, והיראים מריבונם, ומפחדים מחשבון סופי חמור. 22 ואלה המתאזרים בסבלנות כדי לרצות את פני ריבונם, ומקיימים את התפילה, והתורמים ממה שהענקנו להם בסתר ובגלוי, והודפים את הרעה בטובה לכל אלה הגמול והאושר הסופי בעולם הבא. 23 הם ייכנסו אל גני העדן הנצחיים, הם וכל הישרים מבין אבותיהם, ורעיותיהם, וילדיהם, המלאכים ייגשו עליהם מכל עבר ויברכו אותם. 24. שלום עליכם. על אשר הייתם בחייכם בעלי סבלנות, מה טוב ומה נעים הגמול הסופי שלכם. 25. אולם אלה המפרים את הברית, אשר כרתו עם אללה, והקוטעים כל קשר אשר ציווה אללה לחזק ומפיצי השחיתות בארץ, עליהם תיפול הקללה, ולהם המשכן הסופי הגרוע ביותר. 26. ושש אללה מפרנס ביד רחבה, או בהפחתה את מי שירצה, ונהנו מהעולם הזה, אך חיי העולם הזה הם רק הנאה חולפת לעומת העולם הבא. 27. ואומרים אלה אשר כפרו, לא היה יורד לו נס מריבונו. אמור, אללה מוליך שולל את מי שהוא רוצה, ומדריך אליו את מי שהוא רוצה. עשרים ושמונה אלה אשר האמינו והלב שלהם מצא ביטחון בזכר, באמונה בית אללה. כי אכן הלב יכול לחוש בתך בזכר, באמונה בית אללה. עשרים ותשע אלה אשר האמינו ועושי הטובות, יהיה גמול טוב להם, וכמה טובה השיבה, לגן העדן. שלושים כמו כן, שלחנו אותך, מורחמד, אל אומה אשר לפניה חלפו אומות אחרות, למען תקרא בפניהם את אשר הורדנו אליך, הקוראן, אך למרות זאת הם כופרים ברחמן. אמור, הוא ריבוני, שאין אלוה זולתו, ועליו אני סומך, ואליו אני פונה. שלושים ואחת ואפילו אם היה קוראן אשר מפניו הרים זזים ממקומם, ואשר היה גורם לארץ להתבקע, או היה גורם למתים לדבר, גם אז הכופרים לא יאמינו. אבל כל הדברים נתונים בסמכותו של אללה, האם אלה אשר האמינו יודעים כי אילו רצה אללה, היה מדריך, לאמונה, את האנשים כולם? אסונות לא יחדלו להכות באלה אשר כפרו או ליפול בקרבת בתיהם, בגלל מעשיהם הנבזים, עד אשר תתקיים הבטחת אללה. אללה לא יפר הבטחה. שלושים ושתיים וכבר לפניך זלזלו בשליחים, ואני נתתי שהות לאלה אשר כפרו, אך לבסוף הכיתי בהם, וכה נורא היה העונש. 33 ובכן, האם יש מישהו ראוי יותר מאשר זה אשר משגיח על כל נשמה? ובכל זאת הם המציאו שותפים לאללה. אמור, קראו בשמותיהם, או שאתם מודיעים לאללה על מה שאינו יודע בארץ. או לחינם אתם מדברים, המזימות של אלה אשר כפרו נראות להם בעין, יפה, והם המשיכו להימנע מללכת בדרך הישר. ומי שאללה מוליך שולל, אין לו אף מדריך. שלושים וארבע הם יענשו בעולם הזה, והעונש של העולם הבא קשה יותר, ולא יהיה להם שום מגן מפני אללה. שלושים וחמש זהו משל גן העדן אשר הובטח ליראים, נהרות זורמים מתחתיו, ופריו וצלליו מצויים בו לעולם. זה גמול אלה היראים, ואולם גמול הכופרים הוא האש, בגיהינום. שלושים ושש ואלה אשר נתנו להם את הספר, מבין הנוצרים והיהודים, אלה שהאמינו בך, שמחים באשר הוורד אליך, הקוראן, אך הכופרים, מבין אנשי הספר, מתנכרים לחלק ממנו. אמור, צוויתי לעבוד רק את אללה, ולא לצרף לו שותפים. אליו אני מתפלל, ואליו אני אחזור. 37 כמו כן הורדנו אותו, הקוראן, בערבית כמקור לדיני משפט, לכן אם תנהג לפי נטיית ליבם לאחר כל הדעת שהוא ענקה לך, לא יהיה לך עוזר ולא מגן מפני אללה. שלושים ושמונה וכבר שלחנו שליחים לפניך, ונתנו להם בנות זוג וילדים, ואין שליח שיכול להביא עוד בלי רשותו של אללה. לכל תקופה יש את ספר ההשראה שלה. שלושים ותשע מוחק אללה מה שירצה ומאשר מה שהוא רוצה, כי אצלו מקור כל המצוות. ארבעים בין אם נראה לך חלק מהעונש אשר הועדנו, ובין אם תמות לפני זה, עליך רק להכריז, ואנחנו נערוך את החשבון. ארבעים ואחת האם אין הם רואים כי אנו באים אל הארץ ומצרים את גבולותיה. על השופט, ואין מי שיתעד למשפטו, והוא מהיר בעריכת הדין והחשבון. 42 וכבר תכננו אלה אשר היו לפניהם, אך אללה הוא השולט בכל מזימות, הכופרים, ומבטלן. הרי הוא יודע מה מבצעת כל נפש, והכופרים עוד ידעו למי יהיה הגמול הטוב, ביום הדין. 43 אומרים אלה אשר כפרו, הנחה שליח מאללה, אמור, די באללה כעד ביני ובינכם, ודי באלה אשר יש להם ידע מהספר,